כאן המבזק בחזרה לחדן. תודה רבה לך אבי פירסט, ושלום לידן דקל, המתרגמת אותנו לשפת הסימנים. נתחיל עם הילדה נועם גליק, שהכל מאחלים לה שתבריא ותשתקם ותחלים מהר. היא נפגעה בביתה שביישוב פסגות, לא הרחק מרמאללה. קבוצה של סגני שרים עמדה או הגיעה לפסגות היום על מנת לבקר במקום, והאזור עדיין שורץ, אני אומר במרכאות כפולות ומכופלות, ביקורים ישראלים, כי מחר תהיה שם קבוצה של 15 חברי כנסת שתגיע אל רמאללה השכנה על מנת לדבר או להיפגש ולשוחח עם אבו מאזן במוקטעה. עמנו שניים כאן באולפן בתל אביב, מי שמארגן את הקבוצה הזאת, חבר הכנסת חיליק בר ממפלגת העבודה, ערב טוב לך. ערב טוב. ובירושלים סגנית שר התחבורה ציפי חוטובלי מהליכוד, ערב טוב גם לך. שלום דני, ערב טוב. היית בפסגות? הייתי בפסגות ביחד עם סגן השר אלקין וסגן השר אקוניס. ומה היה שם? למעשה התקיימה מסיבת עיתונאים, עשינו ביקור בזירת הפיגוע של אתמול, ראינו את הבית של משפחת גליק שמאוד סמוך לגדר היישוב, ובעצם הבנו עד כמה החדירה הייתה סמוכה וקרובה, ראינו גם את רמאללה נשקפת מאות מטרים, ואני חייבת להגיד שמעבר לקריאות הפוליטיות החשובות שאנחנו השמענו, שמכוונות גם לממשלת ישראל, אני תמהה, אני פשוט לא מצליחה להבין איך בתקופה כזאת שבה צריך להיות מימין ומשמאל גינוי חד משמעי שלא נשמע מצד אבו מאזן, שלא נשמע מצד הרשות הפלסטינית, איך בעת הזאת נשלחת משלחת של חברי כנסת מישראל אל עבר רמאללה, כשמספר דקות משם פשוט מנסים להרוג, לטבוח במשפחה. יכול להיות מאוד שהיינו נמצאים היום במראות לא שונים מהמראות של משפחת פוגל באיתמר, אם לא היה באמת סיכון של הפיגוע הזה. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו. אם מחבל פלסטיני רצה לרצוח את הילדה, אנחנו שמחים שכמובן שהיא לא נרצחה, ואנחנו מקווים שהיא תחזור לאיתנה, כפי שאמרנו, כולנו מקווים. אני רוצה לשאול אותך, אז אבו מאזן אשם בזה? אם יש ישראלים שגובים תג מחיר, אז ממשלת ישראל אשמה בזה? סליחה, יש פער אדיר. ממשלת ישראל מגנה את אנשי תג מחיר. שוטרי ישראל עסוקים בללכוד את אותם חבורות נערים שמבצעות מעשים שהם אסורים על פי חוק. לעומת זאת, אבו מאזן נותן מטריית הגנה רשמית. אני ממליצה אגב לכל אזרח בישראל להיכנס לאתר PMW, Palestinian Media Watch, האתר שעוקב באופן רשמי אחרי כל הפרסומים של הרשות הפלסטינית, הן במערכת החינוך והן בכלי התקשורת. ומה שם? זה פשוט מדהים. אתה רואה שבוע אחרי שבוע, אתה רואה קודם כל כבר תשבחות לאותו מפגע שביצע את הפיגוע אתמול. כלומר, הם בעצם משבחים אנשים שבאים לרצוח ילדות בנות 9. בואי נעצור כאן. זאת המציאות. רגע, אבו מאזן לא יכול לרחוץ בניקיון כפיו כשאלה האנשים שיוצאים מרמאללה, מביתו. בואו ניקח עניין. בעצם מה שסגנית השר חוטובלי מעלה, היא מעלה שני דברים, את העניין הזה של היחס לפיגוע ואת המסע שלכם, שאחר כך עוד נחזור עליו ונדבר עליו. מה אתה אומר על הטענה הזאת? הרי זה באמת טענה, הרי באמת אבו מאזן לא מגנה, לא באמת. לא באמת הוא מסתייג מזה, ואני אומר עוד דבר, הכוחות הביטחון שלו לא כל כך משתפים פעולה עם ישראל כמו ששיתפו עד כה. לא נכון, כוחות הביטחון משתפים פעולה עם צה"ל ועם כוחות המשטרה, וצה"ל וכוחות המשטרה יכולים להגיד את זה טוב יותר ממני. אני היום הייתי במספר אמצעי תקשורת וכולל אנשים אחרים בשמאל. אנחנו מגנים את הניסיון לרצח הזה, זה ניסיון לרצח על ידי טרוריסטים נתעבים, אף אחד לא מנסה לצייר את זה אחרת. אם צריכה לצאת הודעת גינוי מאבו מאזן או לא, אני אישית חושב שכן. אבל מה שאומרת חוטובלי זה על האחריות של הרשות הפלסטינית שהיא לא מגנה. אז אתה אמרת בעצמך שגם בישראל ידענו ימים של מה שכינו בתקשורת לפחות טרור יהודי, אפשר להתווכח על זה, וניסיונות לתג מחיר, חלקם אלימים יותר, חלקם אלימים פחות. הממשלה אחראית, אחריות מיניסטריאלית, וכך גם אולי אבו מאזן, ובוודאי שאי אפשר לשלוט בכל מפגע וזב חותם שרוצה לפגוע בתהליך השלום, וזו בדיוק המטרה של אותו מפגע ומרצח שניסה לשים ומנסה לשים מקלות בגלגלים של אותו תהליך שלום, שאם יבוא, אולי ניסיונות כאלה בעבר ימוזערו או לא יקרו בכלל. אבל חבר הכנסת, תסתכל, שנינו ישבנו כאן וראינו את החדשות, גם סגנית השר חוטובלי בירושלים, ואני לא ידעתי את זה עד הרגע, שנאסרו 14 ישראלים ירושלמים שפגעו בערבים. אני לא שומע שזה קורה ברמאללה. קודם כל, אתה יודע טוב ממני שגם ברמאללה יש יותר מניסיון אחד ביום לפחות לעצור ולמנוע פיגועים וחדירות. אנחנו יודעים מכוחות המודיעין הישראלים שמאות ניסיונות חדירות ביום לישראל כדי לפגע נעצרים מדי יום ביומו, חלקם בשיתוף פעולה הדוק עם הרשות הפלסטינית, לא תמיד מצליחים, ובגלל זה פעם באמת יש פיגוע נתעב כזה או אחר, אבל הניסיונות ושיתוף הפעולה בינינו, גם עם המצרים, גם עם הפלסטינים, קורה, ולזה אי אפשר להתכחש. חברת הכנסת חוטובלי, בניגוד לדעתך ובניגוד לדעת חלק ניכר מחברייך,
ממשלת ישראל החליטה לשחרר מחבלים, גם הקבוצה הראשונה או המנה הראשונה כבר יצא לדרך, זה חלק מהמסע ומתן הישראלי-פלסטיני. עכשיו אני שואל, ואם מחבל ירה, מחבל שמעוניין לפוצץ את המסע ומתן בין ישראל לפלסטינים, אם הוא ירה בנועם גליק, אז מדוע צריך להפסיק את השיחות, מדוע צריך לא לכבד את ההתחייבות לשחרר עוד אסירים? תראה, אני מצפה מנתניהו לכבד את עמדתו העקבית. נתניהו דגל בעיקרון ההדדיות. עיקרון ההדדיות הפסיק את המודל של רבין שאמר, צריך להתקדם בשלום כאילו אין טרור, וצריך להילחם בטרור כאילו אין תהליך שלום. אנחנו לא בעמדה הזאת. אנחנו בליכוד, מאז ומתמיד, נתניהו היה הראשון שהוביל את התהליך הזה, אנחנו דגלנו בהדדיות. כלומר, אמרנו, אנחנו לא נקיים שיחות שלום במקביל לפעולות טרור שמגובות על ידי הרשות הפלסטינית. נתניהו עמד באום לפני שבוע בנאום מרשים ביותר ואמר, בוא נוריד את המסכה מעל פניו של רוחני. יש לנו ראש רשות פלסטינית שבעיניו אפילו לא עוטה מסכה, הוא זאב בעור של זאב בפרפרזה על נאומו של נתניהו. אז את מציעה לנתניהו להפר התחייבות שנתן, עזבי, ההתחייבות שנתן לאבו מאזן לא מעניינת. מעניינת ההתחייבות שנתן לאובמה ולג'ון קרי. סליחה, ההתחייבות הזאת, מעבר לעובדה שהיא מנוגדת לכל עקרונות המאבק בטרור של ממשלות ישראל לדורותיהן, שגם ימין וגם משמאל הייתה ביקורת מאוד כבדה על ההחלטה לשחרר מחבלים, הרי אנחנו בעצם בזים לחוק ולמשטר בישראל כי אנחנו עושים את זה, ובאמת עושים מעשה שמנוגד לכל עקרונות המאבק בטרור של ישראל. עכשיו אני חוזרת לנקודה. אמר ראש הממשלה, כל העניין של הפעימות, שבעצם שחרור מחבלים שהוא לא חד פעמי, נועד בעצם לבדוק מה ההתקדמות במסע ומתן, מה ההתקדמות במזרח התיכון, מה בעצם התנאים הסביבתיים. אנחנו טוענים, ושלושת סגני השרים אמרו את זה בכל ברור וקראו לראש הממשלה לחדול מההחלטה הזאת. כלומר, לא לקיים אותה כי יש שינוי נסיבות. יש רשות שמעודדת טרור, יש 68 ניסיונות פיגוע בחודש האחרון, אלה דברים חסרי תקדים. מערכת הביטחון מתריעה על עלייה ברמת הטרור הפלסטיני, ואלה הנסיבות שמצדיקות הפסקה של ההחלטה הזאת. בכל הכבוד, דיברה סגנית השר חוטובלי על הורדת המסכה וחשיפת הפרצוף האמיתי של רוחני, ואני מסכים, ואגב, גיביתי את נתניהו בכל הנאום שלו, וזה שאנחנו צריכים להיות יותר פרנואידים מאחרים. אבל כדאי שגם הימין הקיצוני בישראל ששייכת אליו סגנית השר חוטובלי, תוריד, סליחה, ציפי, אני הקשבתי לך בקשב רב. אתה לא תכנה אותי בכינויים שהם לא נכונים. אני חברה במפלגת השלטון. הוא אמר שאת ימין מובהק. ימין מובהק, סליחה. ימין מובהק, ימין מובהק בישראל. כדאי שגם הם יורידו את המסכה. הרי יושבת סגנית השר, ציפי חוטובלי, תקני אותי איך שאת רוצה. אתם עושים מעשה הזוי מחר. כל עוד אני לא אפריע לך, תקני אותי איך שאת רוצה. אתם מגבים אדם שנותן גיבוי לטרור. אבל באמת, אני מבקש מכם להוריד את המסכה, כי יושבת פה סגנית שר בקואליציה של ראש הממשלה, יחד עם בנט, יחד עם חברי ליכוד אחרים, דני דנון, ושמים מקלות בגלגלים ליו"ר המפלגה שלהם וראש הממשלה שלנו, שיש לו מדיניות מוצהרת של להגיע למסע ומתן ושתי מדינות לשני עמים. הטרור הפלסטיני מפריע, אני רוצה שהממשלה שלנו, הקואליציה של נתניהו, אני מהאופוזיציה, אני בא לפה לתמוך בראש הממשלה נתניהו, ומפריעים לו חברי כנסת, סגני שרים ושרים מהקואליציה שלו. על מי יש מסכה? רגע, יכול להיות שזה נכון, אבל מה שמפריע באמת למסע ומתן, זה העובדה שבכל זאת יש גידול בשיעור הטרור ביהודה ושומרון. אל תתעלם מזה. זה לא הם גורמים לטרור הפלסטיני. ואם לא יהיה מסע ומתן, דן, האם הגידול הזה ייפסק? לא יודע. האם הקפאה, מתישהו הפסיק הטרור? האם לא יהיה שלום בינינו לפלסטינים? זה מה שיפסיק את הטרור? 65 שנה ניסינו אין שלום, והיה טרור. אולי ננסה כן שלום. ניסינו בכל מיני דרכים, אתה מתעלם מזה. לא, גם להצליח להבין. אני מסכים איתך, הרבה פעמים זה נכשל באשמתם. אני רוצה להבין ממך. זאת אומרת, יכול להיות מצב, זאת אומרת, לפי תפיסתך, יכול להיות מצב שבו הם יגדילו את רף הטרור ואנחנו נמשיך לדבר איתם? את הניסיונות לרף הטרור, בוודאי. אפילו אתה תאמין לי שמי שמנסה לפגע בישראל זה לא אבו מאזן וזה לא אנשי הפתח, זה אנשים קיצוניים ששייכים לג'יהאד האסלאמי ולחמאס, שאיתם ישראל יודעת להתמודד בדרכים צבאיות, ואנחנו עם ידינו על העליונה בקטע הזה. בדרכים הפוליטיות הדיפלומטיות אנחנו צריכים להמשיך לעשות כל מאמץ כדי לשים קץ לסכסוך הזה. חבר הכנסת בר, תודה רבה לשניכם. לא הספקתי לשאול אותך מה אתה תגיד מחר לאבו מאזן בעניין הזה, אבל פעם הבאה. הבוקר נסתיימה עדותו של אהוד אולמרט ב...